נכון לרגעים האלה לבית חולים זיו הגיעו שלושה פצועים, כולם חבר'ה צעירים. פתחנו חדר טראומה, פצועים קיבלו טיפול להצלת חיים, שני פצועים הם נמצאים במצב קשה, אפילו הייתי אומר קשה מאוד. הפצוע השלישי במצב בינוני, פצוע אחד הובחן עם חבלת ראש וקרוב לוודאי עובר לבית חולים אחר לצורך טיפול נוירוכירורגי. פצוע השני הוא נכנס למכון דימות ובהמשך ייכנס לחדר ניתוח.